היי, אני רוצה לדבר איתכם על המרחב המשפחתי, המרחב שבינינו. הרבה פעמים אנחנו מאוד מודעים למה שמחוץ לנו, לאיך שהילדים או בן הזוג או בת הזוג מתנהגים או מרגישים. קצת פחות מזה אנחנו מודעים לאיך שאנחנו מתנהגים, אנחנו מפנים קצת החוצה את המבט יש איזה קטע עיוור, אזור שאנחנו לא כל כך רואים, שקשור למרחב שבינינו, שבעצם אנחנו נמצאים במעין איזשהו ענן שאנחנו לפעמים הוא קוצני ודוקרני ולפעמים הוא רך ונעים, אבל אנחנו כאילו שרויים בתוכו והוא משפיע עלינו. והמודעות הזאת חשובה, כי ברגע שאנחנו מזהים את זה, נגיד כשברכב במקום להגיד אוף, מה הוא קם כזה עצבני, אנחנו רואים במקום זה, אנחנו עכשיו בענן עצבני. מיד אנחנו גם אנחנו ביחד, וזה אף אחד לא אשם. וגם מיד עם הזיהוי הזה אנחנו קצת פחות מעורבים בעוצמה חזקה ברגע שבו אנחנו מרגישים. אז המודעות זה אחד. הדבר השני זה הידיעה שאפשר לשנות את זה. אנחנו אלה שמעצבים ויוצרים את המרחב הזה שבתוכו אנחנו נמצאים ושבינינו. ואנחנו אחראים לו. יש בזה גם אחריות גדולה, אבל גם תקווה ואופטימיות, כי אנחנו יכולים ללמוד לעצב אותו איך שאנחנו רוצים, בצורה שיהיה נעים לנו ולילדים שלנו להימצא בתוכו. ועל זה אני אדבר בסרטון הבא, על האיך לשנות אותו.